ערב טוב לכם, אנחנו עם מהדורת החדשות של הכוורת, כל מה שתפס את תשומת ליבו של הציבור החרדי. אחרי שסיימו עם השוויון בנטל, לפיד ופירון מסתערים על היעד הבא. שר החינוך מציג בשיתוף האוצר תוכנית אסטרטגית לשינוי פני החינוך החרדי בעלות של מיליוני שקלים. ובין השאר, הקמת מחוז חרדי חדש, הכשרת אלפי מורים ללימודי ליבה וגיוס עוד מפקחים. במשרד החינוך מצהירים נאבק במנהל הבלתי תקין בחינוך החרדי. באירוע רמת כוסית שקיימה ישראל ביתנו, תקף שר החוץ אביגדור ליברמן את השתתפות הרבנים הראשיים במחאה נגד הגיוס. לדבריו, לא ייתכן שרבנים המקבלים משכורת מהמדינה מפגינים נגד חוקיה. ליברמן גם הוסיף וקרא להפריד בין הדת לעסקנות. סגת לב טהור ממשיכה להכות גלים. העיתונות הקנדית מדווחת כי משטרת ההגירה במדינה פשטה על בתיהם של חברי הכת בצ'טאם ועצרה שבעה איש. אנשי הכת מצויים בעימות עם רשויות להגנת הילד בקיובק ואונטריו שבקנדה בשל אישומים על התעללות ב-14 ילדים. האם המחולה הנחשפת תגיע סוף סוף לבית חב"ד בקטמנדו? שביתת משרד החוץ שהגיעה לסיומה המפתיע אתמול מחזירה את התקווה לשלוחי חב"ד בנפאל. האם המחולה ובה המוצרים עבורלי לסדר המעוקבת באודו תגיע ליעדה? דוד צלבין, איש עמותת ידידי חב"ד בעולם, מבהיר, במדינה כמו באודו הכל יכול לקרות. חתן פרס נובל והמועמד לנשיאות המדינה, פרופסור דן שכטמן, מכיר היטב את הפוליטיקה. שכטמן התקבל בביתו של האדמו"ר משוץ וישניץ וקיבל ברכה ומצות לליל הסדר. אם שכטמן מבקש להשיג תמיכה במועמדותו, יהיה עליו לעשות מעט יותר שיעורי בית. לאחר פסיקת בית המשפט השבוע, שהעבירה כי נמוגה התקווה האחרונה שאולמרט יוכל להוות אלטרנטיבה לראש הממשלה בנימין נתניהו, מהן האלטרנטיבות הקיימות? הפרשן הפוליטי של בחדרי חרדים, יהודה סולובייצ'יק, שלום לך. אכן כן, האלטרנטיבה הראשונה והפשוטה ביותר היא על המועמדות של יושב ראש האופוזיציה כיום, חבר הכנסת יצחק הרצוג, מפלגת העבודה. כמו שאנחנו זוכרים, גם יושב ראש סיעת ש"ס אריה דרעי הצהיר על כך, תקוותו היא, שהרצוג יכהן כראש הממשלה הבא. המכשול שניצב בפני הברית הזו בין הרצוג לחרדים היא שאלת התמיכה בחוק הגיור. במידה נתניהו יפעל להעביר את החוק הזה בתחילת מושב הקיץ, הוא יוכל ליצור פה איזושהי מחלוקת בין המפלגות החרדיות למפלגת העבודה, שככל הנראה תתמוך בוודאות בחוק הזה בעקבות מחויבויותיה לארגונים הרפורמיים שיש להם כוח רב במרכז המפלגה. כמובן, יאיר לפיד כבר אחרי הבחירות מיהר להצהיר על כך שהוא חושב על האפשרות הזו. הוא כבר הספיק מאז להצהיר על כך שזו הייתה טעות להצהיר. למרות כל זאת אין ספק כי לפיד שואף להגיע למצב בו הציבור יראה אותו כאלטרנטיבה שלטונית בבחירות הבאות. השאלה הגדולה שיש לנו בהקשר הזה היא אם לפיד יצליח למצב את עצמו כמועמד מקובל גם על גוש השמאל, או לפחות חלקים מגוש השמאל, ולהוות אלטרנטיבה של ממש, כיוון שבמצב הנוכחי נתניהו יהיה זה שימשיך להוביל את גוש הימין. תודה רבה יהודה. תודה גם לך. עולם החזנות והמוזיקה החסידית מרכין ראש עם פטירתו אתמול של החזן והמלחין רב דוד ורדיגר זיכרונו לברכה, מזקני וחשובי חסידות גור ומניצולי רשימת שינדלר, בן 95 היה בפטירתו. עד כאן דברנו לערב, נשוב עם רצי השם במהדורה נוספת ביום ראשון.